אספנו כולנו והשביעו אותנו על ספר התנ"ך, והמ"פ שלנו, מ"פ או מפקד, היה חבר שלנו למעשה, הוא היה קצת יותר מבוגר, אבל הוא היה בשבט שלנו, הכרנו אותו, זה היה מרשים. איך קוראים לו, את יודעת? איך קראו לו? בן ציון אלוני, אני זוכרת. הוא היה גם חבר אינצורים אחר כך. זה היה בחשאי. תראה, חורשות לא חסר בחיפה, לא חסרו. עכשיו אולי חסר, כי כבר בנו והרסו הכל, אבל היו חורשות, היינו במגרש המחניים, אם אתה זוכר איפה זה היה. לא. היה מגרש שקראו לו מגרש המחניים, למעלה לכרמל, והיינו שם מתאמנים, שם, מה התאמנו? אז כפאפ. פירקנו פרבלום זה היה אז, פירקנו אותו, הרכבנו אותו בחושך, בזה, כל מיני דברים כאלה. את מדברת על זה כאילו בני נוער זה מה שהם עושים היום. אני יודעת שהיום הם לא עושים את זה, אבל אנחנו עשינו את זה. אנחנו עשינו את זה.